הוא ישוב. על אף זאת בחר בחיים, ושמח ועלץ ורגש ואהב. ויתברך וישתבח בין האדם אשר מן החומר בא ואל החומר שב. ואל אף שיודע כי הוא סיפורי ימיו על האדמה. היה חי ושוקק, תאב דעת ושמחה, צוחק ודומע, רוגז ומרגיז, אוהב ואהוב על אדם כי הוא. יתפאר ויתרומם בין האדם על כי שידע שעומק הבור הוא רחב, ולא ימתקו לו שם הרגבים. על כי ידע שאין בפני מה ואין על מה לתת את הדין, כי אין אחרית בשחת. ריק ואבדון ישכנו שם לעולם עולמי עלמים, ועל אף הזאת דבק זאת בחיים, ולחם עליהם בפיכחון, באומץ, בגבורה וללא מורא. התנסה והתהדר בין האדם, על כי ידע רק כי בו מצויה מידת הרחמים, על כי קיווה האמין ושאף לשאת שלום על הארץ, ביודעו שרק עליו ועל שכמותו מוטלת מצווה זאת. ואין אחר זולתם שישימו שלום על הארץ ועל כל יושביה. על כל אלה ועוד יתגדל ויתקדש, יתברך וישתבח, יתנסה ויתהדר, ויתעלה בין האדם, ראובן, בן לחנה וגיורא, בעל אוהב לאסתר, אבא וסבא נהדר לכל נכדיו וילדיו, אורן, ליאת, רעות, גוני, שגיא, ארבל, לידו, הדר, שירה ונעמה הבכורה, לנצח נצחים לעולמי עולמים. ואנו כאן הנותרים, הנדהמים, נטושים וגלמודים, לא נמצא, בעגלה ובזמן קרב. מעון נאות לשכון בו את הזיכרון לא נמצא מנוחה נכונה לגעגוע.